שלום לכולם. הפעם אני רוצה לדבר על הנושא של פחד מלהיות מאושר. האדם מפחד להיות מאושר והאדם מפחד לחפש את האושר. ונסביר את העניין. הסיבה המרכזית, או אחת מהסיבות, או אחד מההיבטים שבגללם האדם לא מאושר, זה משום שהוא מפחד לחפש את האושר, הוא מפחד להיות מאושר. מה זאת אומרת? ונסביר. אושר אמיתי כרוך בשלמות, כרוך בכך שהאדם יעשה לעצמו סדר במחשבות. כשאדם יברר עם עצמו מי אני, מה אני, מה אני רוצה, למה אני רוצה את מה שאני רוצה, למה אני חי, מה התכלית של החיים, מה המשמעות של החיים, מה המשמעות של הקיום שלי, מה המשמעות של המציאות, למה הדברים קורים, למה יש בעולם רע, האם יש בעולם רע, למה יש בעולם טוב, האם באמת הטוב הזה הוא באמת טוב, עושר כרוך בהבנת המציאות. ולמרות שהשאלות האלה נראות כשאלות מאוד גדולות, הן לא כל כך גדולות, כי כל דבר ודבר אם רוצים, מוצאים לו פתרון. והעניין הוא שברגע שבן אדם, ולמה העושר תלוי בדברים האלה? כי עד שאתה מנסה להיות מאושר, בוא תנסה להבין בכלל את מערכת החוקים שבה אתה נמצא. אולי אתה נמצא בעולם שבו אי אפשר להיות מאושר. הרי כל זמן שאתה לא מבין בכלל מה זה טוב ומה זה רע, ואתה לא מבין למה הטוב הוא טוב ולמה הרע הוא רע, איך בכלל תהפוך להיות מאושר? אתה אפילו לא מבין מה זה בכלל מאושר. אתה רוצה להרגיש טוב, אבל אין לך בכלל מושג או יכולת להגדיר מפני מה הטוב הוא טוב. למה הרע הוא רע והטוב הוא טוב? אם האדם לא מסוגל להסביר למה הדבר הזה טוב וזה, והדבר הזה רע, ומה באמת גורם לדבר, לא, זאת אומרת, מה זאת אומרת, זה טוב כי אני רוצה אותו, וזה לא טוב כי אני לא רוצה אותו. אבל זה עדיין לא עונה לשאלה, אבל למה את זה אתה רוצה ואת זה אתה לא רוצה? בן אדם שלא מסוגל להבין את עצמו, למה את זה הוא רוצה ואת זה הוא לא רוצה, איך הוא יכול להיות מאושר? אפילו את עצמך, אפילו את הרצונות שלך אתה לא מבין, אז איך תהפוך להיות מאושר? והבן אדם שרוצה להיות מאושר צריך לנסות להבין את עצמו, צריך לנסות להבין מה אני רוצה, למה אני רוצה את הרצונות שלי, מה הסיבה, מה קורה איתי? והאדם יש לו פחד להיות מאושר ופחד לחפש את האושר. למה? כי האדם מפחד, אולי אני אתאכזב, אולי יקרה לי איזה משהו, ואני אסביר. האדם בחיים, כל בן אדם בחיים, יש לו גם קצת טוב וגם קצת רע. ומי שרוצה להיות מאושר חייב לברר את האמת. את האמת לגבי תפיסת הטוב והרע. האדם חייב לברר את האמת לגבי הטוב והרע. כשאני אומר זה, ממה נובע סבל? סבל נובע כשאתה אומר זה רע. אוקיי, אני רוצה טוב, אם יהיה לי איזה משהו מסוים זה יהיה טוב, אבל הדבר הזה וזה הוא רע, ואני לא רוצה את הרע הזה, אני רוצה איזה טוב אחר. זאת אומרת שהסבל הוא פונקציה של איך אתה מתייחס לדברים בעולם. כשאתה אומר על דבר מסוים שהוא טוב ואתה רוצה אותו, לא יצויר שהדבר הטוב שאתה רוצה אותו, היית חושב שהוא רע בדיוק במה שיש לך, אז לא היית רוצה דבר אחר, ולא יצויר שהיית חושב שהדבר שיש לך עכשיו הוא טוב בדיוק כמו הדבר שאתה רוצה, גם לא היית רוצה דבר אחר. זאת אומרת שהסבל נוצר מהתפיסה של הטוב ושל הרע על ידי האדם. האדם אומר זה טוב וזה רע ולכן הוא סובל. ולכן מי שרוצה להיות מאושר צריך לברר עבור עצמו את עניין תפיסת הטוב והרע שלו. דיינו, בן אדם צריך לבדוק האם הדבר שאני רוצה אותו הוא באמת טוב? האם אותו גן עדן, אותו איזה מציאות שאני מפנטז אליה, האם היא באמת טובה? וגם לצד השני, האם הדבר שאני מפחד ממנו, הדבר הרע הזה שהוא נראה לי כל כך רע, שאני כל כך מפחד ממנו, שאני כל כך לא רוצה אותו, האם הוא באמת רע? הבן אדם צריך לברר את הדברים האלה, וברגע שבן אדם מברר את הדברים האלה, אז בעצם כל התפיסה שלו את המציאות משתנה. למה? וכאן נוצר בעצם הפחד, כי ברגע שאדם מתחיל לברר, אז הוא פתאום מגלה שגם מה שנדמה לו כטוב, זה לא בהכרח טוב, וגם מה שנדמה לאדם כרע, זה לא בהכרח רע. והדברים האלה הם בעצם עושים טרנספורמציה ושינוי בתוך האדם, ולפעמים האדם מפחד, אדם אומר, ואם אני בטעות יגלה שהכל רע, אולי אני אגלה שהכל רע, אולי אם אני אחפש ואנסה להבין למה אני חי ואנסה להבין מה משמעות הקיום שלי, בסוף אני אגלה שהכל רע ואז נדפקתי לגמרי, אולי. ובעצם זה הנושא של הפחד של האדם מלהסתכל לאמת בעיניים. ובצד האמת עכשיו ניתן פה שני כיוונים. יש פה שתי פתרונות ושניהם טובים באותו מידה. קודם כל צריך להבין את הבעיה. הבעיה היא שהאדם מפחד לבדוק את הטוב ואת הרע. כי האדם מפחד לבדוק מתוך חשש שאולי יום אחד הוא יגיע למסקנה שהכל רע ואז הוא נדפק לגמרי. ויש פה שתי תשובות. תשובה אחת, מי שרוצה את האמת, ושתי התשובות טובות באותו מידה. אבל נתחיל בתשובה הראשונה. מי שרוצה את האמת צריך לחפש את האמת עד הסוף. אם האמת היא שהדבר הזה רע, אין לי בעיה שאני ארגיש רע עד הסוף. אבל אם האמת היא שהדבר הזה הוא טוב ורק נראה לי שהוא רע, אז אני רוצה להרגיש טוב. ואם המציאות היא רעה, אז אני מוכן לסבול, אבל לפחות שאני יודע שהיא רעה. ואם המציאות היא טובה, אז אני רוצה ליהנות ממנה, לא לפחד. בן אדם צריך לא לפחד, בן אדם צריך להבין שיש אמת, יש אמת כלשהי.
יש איזה, יש בן אדם בחוויה של עצמו, בחוויה הסובייקטיבית של עצמו, יכול להגיע לתפיסת מציאות שבה הוא יבין אם הדבר הזה טוב או רע, או שהדברים האלה יהיו בהשתברות אצלו, זה לא משנה. הרעיון הוא שבן אדם יכול להביא את עצמו למצב שבו הוא יבין בדיוק אם זה טוב או רע הדבר הזה, ויהיה לו בדיוק יחס מדויק לכל דבר ודבר. והאדם צריך לשאול את עצמו רק שאלה אחת, מה האמת? האם בצד האמת הדבר הזה הוא טוב? האם בצד האמת הדבר הזה הוא רע? בן אדם צריך לשאול את עצמו, הפנטזיות, הדברים שאני מתכנן, שאני חושב שעשו אותי מאושר, שאם אני אעשה ככה אני מאושר, ואם אני אעשה ככה אני מאושר, ואם אני אעשה ככה אני מאושר, האם הדברים האלה באמת טובים? האם באמת יעשו אותי מאושר? ולהפך, הדברים שאני מפחד מהם, שאם יהיה לי אותם אני לא אהיה מאושר. האם באמת הדברים האלה הם כל כך חמורים, הם כל כך קשים, או שאני בכלל יכול להגיד, טוב, מה אכפת לי, גם הדבר הזה טוב, ובזה לפתור את הסיפור? ואדם צריך להסתכל האמת בעיניים, ולא לפחד משום דבר, ולא לפחד מלחפש את האמת. ועכשיו יש גם את הצד ההפוך, בן אדם אומר, כן, אבל אני כן מפחד לחפש את האמת, אני כן מפחד לגלות שבסוף, אולי, אני כן מפחד אולי בסוף אני אגלה שהכל רע. ואני אומר, אין בעיה, אתה מפחד, זה בסדר גמור, לא בא לך לחפש את האמת, זה בסדר גמור, אבל תנטוש את החזון שלך לרצות להיות מאושר. אם אתה אומר שאתה לא רוצה לחפש את האמת, ואתה לא רוצה להבין אם הדבר הזה הוא טוב או רע, בסדר, אז מעכשיו, כל מה שקורה לך, גם כן. אם החלטת שלא מעניין אותך אם הדבר הזה הוא טוב או רע, ואתה לא רוצה לבדוק אותו עד הסוף אם הוא טוב או רע, ולא מטריד אותך מכך שאתה כן מרגיש קצת רע בחיים שלך, אז מעכשיו, תפסיק לקטר. כי האדם סובל מכך שהוא תמיד רוצה להרגיש יותר טוב, ומכך שהוא לא רוצה להרגיש פחות טוב. תמיד, לא משנה מה יתנו לבן אדם, תמיד הוא הרגיש שחסר לו משהו. עכשיו, מה שאני אומר, עד רבה, אתה מרגיש שחסר לך משהו? בוא נלך עד הסוף, בוא תבדוק עד הסוף. האם המציאות היא טובה או עירה, תבדוק אותה עד הסוף, ואז תבין מה שתבין. אל תפחד, תבדוק עד הסוף. והכלל והעיקר לא לפחד כלל. אבל אתה אומר, לא, אבל אני מפחד, אני לא רוצה לבדוק. אני אומר, אין בעיה, אתה לא רוצה לבדוק, זה בסדר גמור, אבל מעכשיו אתה מפסיק לבדוק. אתה מפסיק לשפוט את המציאות אם זה טוב או רע, כי כשאתה אומר זה טוב וזה רע, ואתה שופט את המציאות, זה בעצם נובע מכך שבתוך תוך אחד אתה בודק אם זה טוב או רע. זאת אומרת, לו יצויר שלא היה מעניין אותך בכלל לבדוק אם המציאות טוב או רע, אז לא היית יכול להגיד זה טוב וזה רע. למה בן אדם אומר זה טוב וזה רע? כי הוא בודק את המציאות, כי הוא אומר זה טוב וזה רע. זאת אומרת, מה שאני בעצם בא להגיד, אם אתה רוצה להיות שיפוטי על המציאות, כי אתה אומר זה טוב וזה רע, אתה שיפוטי, אתה החלטת שזה טוב וזה רע. אתה אומר את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה. אתה רוצה להיות שיפוטי על המציאות? אין בעיה, עד הסוף. עד הסוף תבדוק האם הדבר הזה הוא טוב או האם הדבר הזה הוא רע. עד הסוף תבדוק אותו. אבל אם אתה אומר, לא, אני לא רוצה לבדוק עד הסוף, אני לא יכול לבדוק עד הסוף, אני מפחד לבדוק עד הסוף, סבבה. אבל סיים את החיפושים, תפסיק להגיד זה טוב וזה רע, כי ברגע שאתה אומר זה טוב וזה רע, זה בעצם אומר שאתה ממשיך לשפוט את המציאות, אתה ממשיך לבדוק אם הדבר הזה הוא טוב או רע. ואז שקורה לך משהו, ואתה אומר, אני רוצה שיקרה דבר אחר, בעצם אתה עוד פעם נכנס לנסות להפעיל את השכל שלך מה זה טוב ומה זה רע. אתה רוצה להפעיל את השכל שלך? תפעיל אותו עד הסוף, תבדוק מה האמת, הדבר הזה הוא טוב או רע. לא רוצה להפעיל אותו? אל תפעיל אותו בכלל. אתה מחפש את השלמות? תחפש אותה עד הסוף. אתה אומר, אני לא מחפש שלמות, אין שלמות, אין דבר כזה שלמות, עוד יותר טוב. אז תהנה כבר עכשיו. למה אתה לא נהנה כבר עכשיו? למה בן אדם אף פעם לא מאושר ממה שיש לו? גם אם יתנו לו את הכל, הוא לא יהיה מאושר. למה? הוא אומר, לא, אבל אני רוצה בשלמות. אבל האם אתה רוצה שלמות? אין בעיה, תחליט, אתה רוצה שלמות? שלמות עד הסוף, תחפש את השלמות עד הסוף. תהיה אמיתי עם עצמך בשלמות, תנסה להבין את המציאות בשלמות, תנסה להבין מה קורה איתך בשלמות. תנסה להבין אם זה טוב או רע בשלמות. אתה אומר, לא, אבל אין דבר כזה שלמות, אי אפשר להבין את המציאות בשלמות, אני מוכן להתפשר על פחות בשלמות. בסדר גמור, אז מעכשיו תפסיק לרצות את השלמות, ותתחיל להרגיש טוב איך שאתה כבר עכשיו. ונסכם, מי שרוצה להיות מאושר, צריך להיות אמיתי עם עצמו. אתה רוצה להיות מאושר, תחפש את האושר עד הסוף, אל תפחד משום דבר. אתה לא רוצה להיות מאושר, עוד יותר טוב, תפסיק לרצות להיות מאושר וכבר אז תהיה מאושר. העיקר שתלך עם האמת עד הסוף. תבחר לך כל דרך, רק אל תזגזג בין הדרכים השונות. ושיהיה לכולם המשך יום מאושר באמת. תודה.